ואחרי כל זה אנחנו חוזרים קצת למילים טובות, למעשים טובים. זה לא סוד שבעלי מוגבלויות מתקשים למצוא מקום עבודה, בייחוד כזה שמתחשב בצרכים שלהם. נכון שעבר איזשהו חוק שמחייב רשויות ממשלתיות להקצות בין 2-5% מכוח האדם לאנשים עם צרכים מיוחדים. בואו נראה שזה יקרה, זה עדיין לא מיושם מספיק, אבל בכל זאת, אולי גם אתם תקבלו השראה. הנה מקום אחד מיני רבים, אבל אחד שפתח את האופציה הזאת. שימו לב. שלום סיוון, אני סי ואני רוצה להגיד מילה טובה על מקום העבודה המאוד מיוחד שאני עובדת בו, כל יכול. מקום שמעסיק בעיקר אנשים שמתמודדים עם מגבלה. לאט לאט פה הם עוברים הדרכה צמודה, הם מקבלים את כל התמיכה שהם צריכים. יש פה לדוגמה עמדה שמותאמת לעובד שהוא רבד ראייה, עם תוכנת הגדלה זום טקסט, שבעזרתה הוא בעצם יכול לעבוד. יש מקום גם לאנשים עם הליכון, עם כיסא גלגלים, שצריכים מקום קצת יותר רחב. הכל פה מותאם לצרכים שלנו. עם הרבה מאוד אהבה ותשומת לב לכל עובד ועובד, אנחנו מצליחים להגיע פה לפריון מלא. ואולי בגלל זה התוצאות מעידות כבר בעד עצמן. מוקד מחירות כל יכול, כל הכבוד מאיתנו. אנחנו מבטיחים שאם אנחנו נצטרך מוקד טלפוני, אנחנו בהחלט נבחר במוקד הזה.